כאן דידי מנוסי מרמת הגולן. מעבר לקווים הסגולים במפה, הלואים קווי הפסקת האש לשעבר, ממשיך הכוח המשוריין להתקדם לעבר דמשק, אבל בעיקר לחסל את שארית הכוח העיראקי שעשה את טעות חייו ונשאו במשך יומיים שלושה תמימים לקראת אובדנו. כך או כך, במחנות האורפיים הפזורים בכל הרמה, מעבר לגשר בנות יעקב בעיקר, אנו רואים מחזה המזכיר לנו פיקניקים של שבת. עשרות משפחות שהשד יודע מאיכן נודע להן, איכן יושבים יקיריהן, עלו על מכוניות המשפחה ובאו לבלות בחיק הטבע עם הבעלים או הבנים את השבת. סוף סוף לאחר שבוע של נות קרב, אוכלים המאושרים שזכו בביקור תבשיל חמים של בית ואף מחבטים את חבריהם. אספרי דקור, רוח היחידה כמו שכתוב. מתחת לעץ ערבה, אולי של סוכות, הנמצא על שפת ואדי ליד נפח, אני רואה משפחה של סבא בעל זקן, אמא בשנות העמידה ונערה צעירה, אולי ארוסה או אחות, ושני חיילים מגודלים הנוגסים בכל פקר של תרנגולת. משפחת גדרון, לשעבר גרוז'ינסקי מחיפה, באה לבקר את שני בניה המשרתים ברמה. שאלה, מאיכן ידעתם כיצד למצאם? תשובה, אתמול הם צלצלו הביתה וקבענו מפגש כאן. שאלה, ולא פחדתם לנסוע לשטח שהיה בו קרב רק לפני יומיים? תשובה, אם הבנים לא פחדו, מי אנחנו שנעז לפחות? המלחמה ממשיכה, המטוסים הגחים מן האופק ופורצים אל האופק, ממלאים את האוויר בשריקות ובומים. אבל משפחת גדרון ואיתה משפחות רבות שבאו מן העורף, נושמים את אוויר הערים הצח, צועדים את ליבם, וכאילו לרגע נעצרה המלחמה בשבילם. איך אמר המשורר? עם שעורף. כאן דידי מנוסי מרמת הגולן.